חברים יקרים, כשמשה רבנו אמר לעם ישראל, הגיע זמן גאולתכם, אתם יוצאים מפה, יוצאים ממצרים. כתוב, ולא שמעו על משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. היה להם קוצר רוח ועבודה מרובה, ולא יכלו לשמוע ולקלוט מה קורה פה. היום יש את הקורונה. מהבוקר עד הערב אוכלים, שותים, יושנים, קורונה, קורונה, קורונה. כתרו של הקדוש ברוך הוא בא להתגלות. מה אומר לנו השם? תשבטו ממעשיכם, תפסיקו. כמה אתם יכולים לתת מעצמכם לכל הדברים הטובים והיפים? אפילו כשהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו לבנות את משכנו במדבר, אמר לנו בשבת ששת ימים תעשה מלאכה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, תשמרו על השבת שלי. שבת זה השקט, זה השקט של הגוף שנותנת לנשמה לבטות את עצמה ולהתקשר למקורה העליון. מוריי ורבותיי, פעם ראשונה בהיסטוריה של ישראל שהכל יסגור בשבת. לא לפספס את התחנה, לא לפספס את ההזדמנות הזאת לשמור שבת במלואה. תבשלו לפני שבת, תסגרו את כל הטלפונים, כל הטלוויזיות, כל המחשבים, תתחברו ביחד. נשים, להדליק נרות שבת קודש ולפני כן לשים קצת צדקה. ובזכות שמירת השבת נזכה לשבת הגדול, אלף השביעי, עם משיח צדקנו. בואו ביחד, תשתפו את כולם. בואו נשמור את השבת של הקדוש ברוך הוא מתוך שמחה וטוב לבב, ונזכה לרפואת כל החולים ולגאולה אמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו, אמן.